סרטון חדש, ביוב, תמשיך. אנחנו כאן עכשיו על הדבר הזה, אנחנו יורדים ועולים בסופרמן. ועוד שעה אנחנו עולים למתקן האחר. לגלגל ענק, עוד איזה 10 דקות בערך. עוד איזה 15 דקות בערך, אבל נשכם זה יהיה 6-2-3 דקות, אני מוריד את זה בעריכה. קיצור, לא משנה. נכון, לא משנה. אבל אני כאן... אבל אנחנו פה, אז... אנחנו עוד מעט עולים למתקן אחר. חבר'ה, יאללה ביי! יאללה ביי!